אנחנו עוד מחכים דקה, אני רואה שעוד אנשים מתחברים. וכבר נתחיל, ממש דקה. כן, יצחק. יצחק, אם אתם מנסים לדבר אז לא שומעים אתכם טוב. לא שומעים אתכם טוב, לא. עכשיו שומעים אותנו? עכשיו שומעים אתכם מצוין, כן. תנו לה של המחשב. כן. בסדר גמור. בסדר גמור, טוב, אז אנחנו נתחיל, ומי שיצטרף... אפשר שנייה, לפני שהם מתחילים, סליחה? כן. כן. אפשר להקליט את השיחה לטובת אנשים שלא יכולים להשתתף בשיחה? השיחה מוקלטת והיא תשלח לכל מי שאמרו לנו הרבה, שביקשו את זה מראש, שחלק מבעלי המגרשים לא יכולים להיות, ממי שזומן לא יכול להגיע, אז אנחנו בהחלט מקליטים ונשלח את זה אחרי זה. יופי, מעולה, תודה. בסדר, אז טוב, אז אני אסף, תכף אני ארחיב יותר, רק משהו טכני כזה באמת, אז קודם כל באמת, הפרזנטציה, כמו שאמרנו, היא מוקלטת כדי שאפשר יהיה להשתמש בזה. לגבי שאלות וכאלה, אני אשמח, בגדול, אנחנו, היו מתוכננים, היו כבר כמה כנסים לפני החגים ולפני האירוע של 7 לאוקטובר הנוראי, והיו מתוכננים כבר קבועים כנסים נוספים לאחר מכן, ובעקבות ככה נאלצנו לבטל כמובן, לדחות, ובעקבות ביקוש באמת אנשים שרצו לעשות מפגשים אונליין, אז החלטנו לעשות את הכנס הזה. זה פחות אידיאלי, אני פחות אוהב את זה, בסוף אין כמו מפגשים אישיים, אבל לעת עתה זה האירוע. אז רק חשוב לי באמת שאלות, מי שיש לו, אז או שירשום בצ'אט, יש פה צ'אט, אפשר לרשום, ואז אני אתייחס לזה בהמשך, או כמובן בסוף יהיה זמן לשאלות פתוחות למי שמעוניין לשאול. וכמובן המיקרופון בדיוק, חשוב שהוא יהיה רק סגור, כדי שבאמת להימנע מהפרעות. אז אוקיי, נתחיל. מי אנחנו? החברה לקידום ופיתוח רמת גורל בעצם, שותפים ליפה ארז שנמצא איתנו פה, נמצאים איתנו גם יצחק וגיא מחברת אורון. ארז בעצם הרבה שנים מלווה, מהנדס אזרחי, הרבה שנים מלווה
את האירוע הזה שנקרא תב"ע גבעת העיזים, הקים את החברה לפיתוח מדרגות לכיש, תכף נרחיב עליה, החברה לפיתוח גבעת העיזים, ואת החברה לקידום ופיתוח רמת גורל. פרויקט מדרגות לכיש שהזכרתי, זה פרויקט מאוד דומה, שבעצם ארז עשה והיגד את בעלי הקרקע וחתם על הסכם פיתוח מול העירייה, והפרויקט כבר היום מפותח ובנוי, אנחנו תכף נרחיב על זה. ובהיבט של רמת גורל, מה שהיה לפני זה גבעת העיזים, מעט יודעים, אבל מה שנקרא ארז הוא הגורם הדומיננטי שבעצם גרם לתב"ע הזאת להתאשר מחדש, אחרי הרבה מאוד שנים של עיכובים שהיו לכל אורך הדרך, ובעצם דחף את זה מאוד. יש פה התייחסות מתוך התקשורת, מה שהיה ב-2012, על בעצם כל התהליך שנעשה בשביל לאשר ולקדם את הטבע הזאת שהיום אנחנו נמצאים בה. אני אסף, נכד לבעל קרקע פה בעצם, יש לי תקווה של יזמות וניהול, ההתמחות שלי בעצם זה בגיבוש בעלי מגרשים, מתחמים מורכבים וכאלה, עסקאות בטרום ואחרי איחוד חלוקה במגוון ערים, התחדשות עירונית, פינוי בינוי, כל מה שקשור לגיבוש בעלים בכל מיני מתחמים מורכבים. אז מה אנחנו עושים פה בעצם? אז כמו שהתחלתי להגיד, סבא שלי בעצם קנה את המגרש הזה לפני 70 שנה, כמו רבים וטובים בעלי הקרקע, קיווה וייחל לראות את המגרש מפותח ובנוי עוד בימי חייו, לא צלח, ועכשיו המגרש בעצם רשום על שם אבא שלי ואחים שלו. ארז עצמו גם הוא בעלים של 2 מגרשים בגבעה, ובעצם אני הבנתי שלאור היכולות ולאור מה שאני עושה בעצם היום במתחמים אחרים, ניסינו לראות ביחד איך אפשר לגרום לדבר הזה לקרות. אז הגענו בעצם לפתרון הזה שתכף אני אציג אותו. אנחנו, כמו שאמרתי קודם, אנחנו כבר בעצם אחרי מספר כנסים שעשינו, כנסים מוצלחים, כבר יש לנו 20%, אפילו מעל 20% מבעלי הזכויות שבעצם כבר הצטרפו. הכנס הזה הוא כבר כנס ככה, חלקכם היו מוזמנים גם לכנסים אחרים קודמים ולא הצליחו להגיע. איך הגעתם אלינו בעצם, איך הגענו אליכם בעצם, הוצאנו את כל נסחי הטאבו, עשינו עבודה יסודית מאוד בהיבט של הגעה לבעלי הקרקע. זה בפני עצמו אירוע מאוד מורכב, כי מדובר בעצם על, כמו שאמרתי, במקרה שלי זה סבא שלי, אז זה כבר יורשים, ולפעמים יורשים של יורשים, וכל מיני תהליכים כאלה, מה שהפך את זה בעצם להרבה מאוד בעלים. אז הוצאנו את הנסחים, עשינו איתור, ובעצם הגענו אליכם. אז קצת רקע בעצם, התוכנית הראשונית שהייתה אושרה, זו הייתה ח"פ 181, מה שאתם רואים מצד ימין, התוכנית הזאת אושרה ב-1935, במנדט הבריטי. התוכנית אושרה לראשונה במנדט הבריטי, ולאור זאת בעצם היא הייתה מאופיינת לימים של 1935, כולנו יודעים מה המשמעות של זה, או מי שלא יודע, מדובר על אחוזי בנייה מאוד, זכויות בנייה מאוד נמוכות, אחוזי בנייה מאוד נמוכים, ובעצם גם לא מתאימה בכלל לימינו אנו. במשך הרבה מאוד שנים הגבעה הזאת נשארה כמו שהיא, תכף נרחיב גם על הסיבות. כאשר בעצם מה שאתם רואים משמאל זה תוכנית המתאר של חיפה, שגם מתייחסת בעצם לנושא התוכנית הזאת שהיא קיימת כבר כמה שנקרא כעובדה, כתוכנית שהיא מאושרת. יש פה אפילו כבישים מסוימים שהופיעו בתוך התוכנית מתאר הזאת, ובעצם הבנה שהקרקע הזאת היא קרקע שמיועדת לבנייה ולפיתוח. הסטטוס הנוכחי של התוכנית בעצם, תוכנית הנוכחית אחרי, כמו שאמרתי, ארז באמצעות
כמעט 25% מבעלי המקרקעין שהוא גיבש ב-2005, בעצם דחף לקידום התב"ע הזאת. עשה את כל המהלך, הגיע עד לשלב מסוים, שבו בעצם העירייה אמרה לא יכול להיות שבעלי עניין, בעלי קרקע בעצם יקדמו תוכנית עצמאית ופרטית, כשזה בעצם תוכנית כל כך גדולה ומשמעותית בתוך עיריית חיפה. אז הם הלכו עם זה ועצרו את זה, ארז לקח אותם יחד עם הקבוצה לבית משפט, ובעצם ככה דחף את העירייה, בית משפט חייב את העירייה בעצם לקדם את זה מה שהראיתי לכם קודם בכתבה, לדחוף בעצם את התוכנית ולקדם את התוכנית. ובאמת בסופו של דבר, אחרי הרבה שנים ואחרי הרבה עיכובים, אבל הרבה לחץ, העירייה בעצם קיבלה וקידמה את התוכנית ואישרה אותה. התוכנית אושרה סופית ב-22/12/21 בעצם אחרי שהיא פורסמה, כאשר בעצם לכל אחד מהבעלים יש מגרש עצמאי עם שותפים, אבל יש כבר איחוד וחלוקה מאושר, המגרשים כל אחד יודע, ומי שלא יודע מוזמן לשאול אותנו אחרי זה מה בדיוק המספר מגרש שלו, ואיזה חלקה שלו ומה הזכויות שיש לו על אותה חלקה. כך שבעצם התוכנית כרגע לכאורה, בכל מצב נתון ובכל מקום אחר, בלי בעיות נאמר, היה צריך להתקדם מהשלב הזה לפיתוח ולהיתרי בנייה. לכאורה. ולמה אני אומר לכאורה? כי בתוך התב"ע, עיריית חיפה בעצם הכניסה, זה מצחיק שאני אומר את זה, כן, כי זה היה קרוי גבעת העיזים, אבל היא הכניסה בעצם עיזים, ולא מעט עיזים בתוך הדבר הזה, ולא, תכף אנחנו גם נבין למה הם הכניסו את זה, אבל בואו נבין שנייה מה העיזים שהם הכניסו פה בתוך הדבר הזה. הם בעצם עשו סוג של שלביות לתב"ע הזאת, שלביות שנועדה בעצם, נאמר, לעכב, להקשות אולי, להגביל טיפה את הפיתוח של הגבעה הזאת. יש פה כמה שלבים. אחד, שלב הראשון בעצם זה צריך לפתוח כבישים. יש מישהו, אתם רואים מצד שמאל, זה ממש מתוך התב"ע, מסמכי התב"ע. אז שלב ראשון זה יותר בנייה לעבודות תשתית, העתקת קו דלק, פריצת דרכים, התניה. צריך בשביל השלב הזה, בשביל היתר בנייה לעבודות תשתית, ההתניה היא שצריך לגמור את ביצוע כביש בגין סבידור. למי שמכיר, זה הכביש שבעצם מחבר את הגבעה הזאת לכיוון פרויד, לכיוון היציאה בעצם מהרכס. אז זה התנאי הראשון. אז צריך לפתוח את הכבישים, לפתח אחרי זה את כל הגבעה ואת כל התשתיות. עוד לפני שמוציאים בכלל היתר בנייה אחד, צריך לפתח את כל האירוע הזה. לאחר מכן, אחרי שעושים היתרי בנייה מוגבל גם רק ל-30%, יש פה עוד כל מיני הטמנת קו דלק, כל מיני תנאים בהיבט של הפיתוח, ומתן היתר בנייה למגורים רק בשלב הראשון ל-30%, שלב אחרי זה בעצם אפשר יהיה להרחיב מעבר ל-30%, וגם זה מותנה בסקר תחבורה שיעשו בשביל לראות שהרכס עומד בעומסים וכאלה. כאשר רשמתי פה בעצם שהוגשה, אנחנו יודעים על עתירה מנהלית, אחת מבעלות הקרקע, בעלת קרקע שיש לה 3 מגרשים, עורכת דין הגישה עתירה כנגד העניין של ההגבלה הזאת של ה-30%. הנושא הוא עבר בעצם, בית משפט העביר את זה למועצה הארצית לתכנון, ויש כרגע מועד קבוע ב7 למרץ 24, שבעצם עתירה מבקשת מה אתם מגבילים אותם ל-30%, תנו לנו בעצם לפתח את כל היחידות, את כל המגרשים. אוקיי, שימו לב, מימוש התוכנית למטה, כתבו 30 שנה מאישור התוכנית, כן? התוכנית הזאת אושרה בסוף 21. עכשיו, למה בעצם, למה להגביל? כאילו, מה האינטרס של העירייה להגביל פה? יש פה כמה דברים. קודם כל, התב"ע, כמו שאמרתי, זה תב"ע שהבסיס שלה, כדי להימנע, אז בעצם האיחוד וחלוקה שהם עשו, זה נשענה על התב"ע הישנה. בכל ההיבטים של האיחוד וחלוקה. המשמעות היא שבעצם אין פה שטחי מסחר ותעסוקה. עכשיו, ארנונה למגורים, מי שמכיר, ארנונה למגורים היא מאוד, היא לא רווחית, אני אומר את זה בעדינות. היא לא רווחית, בניגוד לארנונה לעסקים ולתעסוקה,
בגלל זה בגדול הגבעה מבחינת העירייה זה לא גבעה שתכניס לכסף, אלא יותר גבעה שתוציא לכסף, אבל אותנו כמובן כבעלי קרקע שרוצים לממש את הזכות הקניינית שלנו כבר עשרות שנים, זה לא אמור לעניין אותנו, אבל בגדול זה המצב, ועומסים כמו שאמרתי על רכס הכרמל שבמצב הקיים, גם הירוקים מאוד חזקים היום במועצה בחיפה, ומבחינתם שהגבעה הזאת תישאר ירוקה לעד, כמובן נוגד את האינטרס שלנו בהכרח. ודבר נוסף זה עלות היטלי הפיתוח. היום אם העירייה תוציא עלות היטלי פיתוח לגבעה הזאת, כאשר היא עושה את התכנון, בלי שיש איזשהו גורם יזמי מקצועי בתמונה, אז בעצם עלות הפיתוח היא מאוד גבוהה, ביחס למה שהם יכולים לגבות אפילו כהיטל פיתוח. אז כל מה שנקרא, כל הסעיפים האלה בעצם גורמים לעירייה לקחת את הזמן, מבחינתם שזה יקרה עוד 20, עוד 30, עוד 40 שנה. אין להם שום רצון לרוץ עם הדבר הזה. מה הפתרון שאנחנו בעצם מציעים פה? הפתרון שאנחנו מציעים זה קודם כל לעשות, אוקיי? כי לשבת, שב ואל תעשה במקרה הזה, יכול לתקוע אותנו, כמו שאמרתי, עוד עשרות שנים, ואנחנו לא שם. אז קודם כל לנסות עד כמה שניתן לשחרר את התלות בעיריית חיפה. עיריית חיפה, עכשיו גם הבחירות עוד נדחו, אני לא יודע למתי ידחו וכאלה, אבל שורה תחתונה, מה שנקרא, שמה של עיריית חיפה, בהיבט הזה של פיתוח וקידום, כרגע הם לא מהרשויות המתקדמות והדוחפות במדינה. אז בעצם יש סעיף שבפקודת העיריות, הוספתי אותו פה למטה, שבעצם פטור ממכרז לעבודות פיתוח, אוקיי? מה זה אומר? זאת אומרת שגורם, שימו לב למטה, רשום יזם, מי שמחזיק לבדו בזכויות, לבדו זה או מישהו שחתום איתו, בזכויות בעצם של לגבי מחצית לפחות משטח המגרשים הכלולים בתוכנית הפיתוח. ואז זה בעצם מאפשר לו לבצע את עבודות הפיתוח. הרעיון הוא בעצם לבוא, כמו שנעשה כבר פיילוט כזה, כמו שהראיתי קודם, גבעת מדרגות לכיש, בעצם ארז ביצע את הפרויקט הזה, בדיוק בפורמט הזה, כלומר גיבש, אמנם שם מדובר על 25 מגרשים, אבל את ה-25 מגרשים האלה, ארז גיבש, חתם מול העירייה על הסכם פיתוח, כאשר הוא דואג לכל הפיתוח, וגורם לדבר הזה לקרות. כלומר, היום כבר בנוי שם השטח, מפותח, בנוי, והתקדם. אז פה יש הרבה יותר מגרשים, בגלל זה יותר מורכב, אבל בגלל זה גם פנינו בעצם לחברה גדולה יותר, עם יכולות גדולות יותר, שדורשת את כל מה שקשור לתכנון, חברה שתכף יציגו לכם אותה בעצם. אז הפתרון, כמו שאמרתי, להתאגד, לפעול באמצעות חברה גדולה עם כוח, שיכולה להתנהל. זה שונה כשאנחנו נבוא פרטיים, 2, 3, 4, 20, יבואו להתחיל להתנהל עכשיו מול העירייה, לבין אם מגיע בעצם חברה גדולה עם הכוח ועם היכולת בעצם גם לתכנן את הפיתוח בצורה שתהיה יעילה יותר, גם לתכנן את הפיתוח בצורה שתהיה חסכונית יותר ותחסוך את עלויות הפיתוח, וזו בעצם החברה הזאת אורון. ולמה אורון? אנחנו פנינו לעוד חברות, בסדרי גודל האלה, חברות שעושות גם ביצוע, גם תשתיות, גם מגורים, ובגדול רובם, כולם בעצם, חוץ מאורון, לא הסכימו. יש לנו פה 260 מגרשים עם 900 בעלי קרקע, רוב החברות אמרו, ידברו איתנו אחרי זה, מה שנקרא, תגבשו את כולם ונדבר אחרי זה, אבל זה כן דרש פה תכנון, זה דרש פה הרבה דברים שהיינו צריכים כבר עכשיו חברה, אז בעצם פנינו להם, כמובן חברה גדולה מאוד, מהגדולות בארץ בכל מה שקשור לביצוע של פיתוח ותשתיות, ואני אעביר עכשיו את השרביט אליכם, יצחק וגיא, שתציגו בעצם את המצגת. אני אסיים את השיתוף שלי ואני אחזור אחרי זה לשתף את המשך המצגת. עכשיו יצחק, סמנכ"ל שיווק, יציג לכם בעצם את חברת אורון. שלום. אני שנייה אראה שזה עובד. רואים את המצגת? כן, רק תעשה את זה במוד של הצגה לדעתי, כי זה אני רואה את כל בדיוק.
שם. נעשה את זה ככה. טוב, אני מקווה שיש גם כמה סרטונים תוך כדי המצגת, ואני מקווה שזה ייראה כמו שצריך. אז קודם כל, נעים מאוד. אנחנו פה שניים. גיא, אתה רוצה להציג את עצמך? ערב טוב, גלי זילברמן, סמנכ"ל פיתוח עסקי של קבוצת אורון. ואני יצחק סער, אני סמנכ"ל שיווק של אורון נדל"ן. והמשימה שלנו במצגת הלא ממש ארוכה, היא מצד אחד לספר לכם קצת עלינו, על במה הקבוצה עוסקת, ונצלול קצת למה אורון נדל"ן, על כל הפרויקטים שאנחנו מבצעים, על שיטת העבודה שלנו ואיך נראה. והחלק השני של המצגת היא בעצם צורת הגשה, מה שאנחנו קוראים לו תמונת הצלחה, איך הפרויקט הזה ייראה עוד כמה שנים שכבר הוא יגמור את הביצוע, אז איך הוא ייראה, ודרך הדבר הזה בעצם אתם תוכלו להבין את השיטה והגישה, איך אנחנו ניגשים לפרויקטים מהסוג הזה. אני אתחיל בסרטון, שאני ממש מקווה שתראו אותו כמו שצריך. רק סאונד אני לא שומע. מה אמרתם? לא רואים את זה כמו שצריך? רואים, אבל לא שומע את הסאונד, או שזה רק אני. אז אני צריך פידבק אם שומעים, לא שומעים. לא, שמשתפים, בבתים שמשתפים צריך להדליק שם איזה משהו, אם רוצים שהם גם ישמעו את הסאונד על המחשב. אמור להיות שם אינקלוד משהו, כאילו צריך לעצור את השיתוף, לשתף שוב, ולהדליק את זה איכשהו. נעשה שיתוף. צריך שיש שם איזה אינקלוד כזה שאתה יכול להדליק? כל הכבוד, אני לא רואה מי זאת שמדברת, אבל תודה על ה... אגב, אני בינתיים בזמן שיצחק זה, אני רק אגיד שעשינו את המפגש הזה יחסית מצומצם, כדי בעצם לבחון את זה, כי אני, כמו שאמרתי, אני לא חובב גדול של כנסים בככה, אז עשינו כזה פיילוט, אז יש פה יחסית מספר מצומצם של אנשים, לטובת העניין. בואו נראה עכשיו, תגידו לי רק אם שומעים את הסאונד. כן. כשאנחנו מחפשים חברה שתוביל פרויקט של התחדשות עירונית, תגביר רק את הווליום. חשוב לבדוק שהיא חברה יציבה, עם גב פיננסי חזק כמו שור. חברה ציבורית בשווי של כמיליארד שקלים, שכבר בנתה אלפי יחידות דיור. חברה עם איתנות פיננסית, כזו שאפשר לסמוך עליה שתתחיל פרויקט ותסיים אותו. חשוב שתהיה חברה מומחית בתחומה, חברה חכמה, כמו ינשוף. עם אנשי מקצוע מעולים שמבינים את מקצועות התכנון וההקמה, עם אדריכלים שבקיאים בתוכניות העירוניות עד לפרטים הקטנים ביותר, שיודעים לעשות תכנון נבון שמוציא את המקסימום עבור הדיירים בעשרות האתרים בהם אנו פועלים ברחבי הארץ. חשוב שתהיה חברה עם מניפה של יכולות בכל תחומי הבנייה, כמו של טווס. אורון נדל"ן, התחדשות עירונית, היא חלק מקבוצת אורון. חברה עם עוצמה, בעלת מחצבות, מפעלים ומערך לוגיסטי גדול, שיש לה יכולות הנדסה וביצוע מרשימות, חברה שיש לה רקורד עשיר וניסיון מוכח בשטח. שהיא לא רק היזם, היא גם הקבלן, וכך היא מקטינה את התלות בספקים חיצוניים שעלולים להשפיע על התקדמות הפרויקט. חברה שמובילה התחדשות עירונית חייבת להיות חברה שקופה, מבוססת על אמון, עם יכולת תקשורת בין אישית, רגישה כמו דולפין. שתמיד יהיה שם בן אדם לדבר איתו. שיזכור שלכל דייר יש חלומות וחששות, שידע שכל אחד מפקיד אצלו את הנכס הכי יקר שלו, ושיהיה שם בשבילם לכל אורך הדרך. ככה זה כשיוצאים לדרך משותפת. האדם שצועד לצדך זה מה שעושה את ההבדל.
אורון נדל"ן, התחדשות עירונית, בונים את ההבדל. טוב, יפה, הצלחנו. זה עבד. כן. טוב, אז כמו שיכולתם לראות במצגת, בעצם קבוצת אורון היא מכילה 3 חברות בנות, שזה מטפל בכל שרשרת הערך של כל מה שקשור בעולמות הבנייה, שזה בעצם אורון תעשיות, אורון תשתיות ובנייה ואורון נדל"ן. כשאם אני מרחיב קצת, אז תחום התעשיות, זה בעצם יש לנו גם כן צבר של מפעלי בטון ומפעלי אספלט, וכל הנושא של שינוע, צי של מסעיות, אנחנו בעצם מספקים חומרי גלם לכל העולמות של התעשייה והבנייה. יש את אורון נדל"ן, שזה גם איזום וגם הביצוע, קודם כל שזה יתרון לחברת נדל"ן, שהיא לא רק היזם, אלא גם החברה הקבלנית המבצעת, ותשתיות ובנייה, כמו שראיתם כל מיני דוגמאות של M-Tower וגשר יהודית, וזכינו היום בזמן האחרון במקטע גם בכביש 6, ובכביש 35, ובאלטה, ובונים מפעלים, ובנינו את המפעל של סודה סטרים, כמו שיכולתם לראות בסרט, בעצם מטפלים בכל הדבר הזה. אנחנו חברה ציבורית, 86% מהחברה מוחזק בעצם על ידי הבעלים שהקימו את החברה, גילי ויואל עזריה, ו24% מוחזק על ידי הציבור. אפשר לראות, הנתונים הם לא הכי מעודכנים, אבל שווי שוק שלנו עומד על כ-400 מיליון שקלים, המחזור מחירות השנתי שלנו על 1.2 מיליארד, זאת אומרת מדובר בחברה גדולה ויציבה ושקופה. אפשר לראות את כל הנתונים האלה אונליין. מבחינת אורון נדל"ן, אז כמו שאמרתי, אנחנו גם היזם וגם המבצע, אנחנו עוסקים בכל העולמות שקשורים לנדל"ן, בין אם זה פיתוח עסקי ורכישה של קרקעות ואיזום פרויקטים שהם חדשים לחלוטין בתחום הבנייה למגורים, הרחבות קהילתיות, תמ"א 38, פינוי בינוי, בכל רגע נתון יש לנו סדר גודל של 1,500 יחידות בביצוע, ובמקביל יש לנו צבר של מעל 1,500 יחידות שהן בשיווק, ב-ongoing, ובמשאים ומתנים בעולם של התחדשות עירונית של אלפי יחידות דיור, פשוט זה פרויקטים שהם לוקחים קצת יותר זמן, היישום שלהם, סטנדרט בנייה וסטנדרט שירות שהם מאוד מאוד גבוהים, יש לנו מה שנקרא בכלל תפיסת הדייר במרכז, כל היחידות, גם אם זה הבדק, גם עם שינוי הדיירים, גם שירות לקוחות, תחת מקשה כיחידת טיפול אחת. אז כמו שאמרתי, אנחנו מקפידים מאוד על סטנדרט הבנייה שלנו, מפרט טכני בכל הפרויקטים שלנו, הוא מפרט טכני מעל מה שאנחנו מכירים בשוק, הרמת שירות שלנו היא מאוד מאוד גבוהה, אנחנו מקפידים בכל פרויקט שאנחנו נכנס לטפל בשפ"פים ובשצ"פים, כך שכל הפיתוח הסביבתי גם יהיה, בגלל הניסיון ומה שאנחנו מביאים מהעולם של תשתיות, אז להקפיד גם על העולמות האלה, יכול להיות הנדסה גבוהות, הניסיון העשיר שלנו בעולמות השיווק, כל האנשים אצלנו גם מגיעים ברקע שלהם מעולמות הנדל"ן וחברות נדל"ן גדולות, וכמובן שאחריות מלאה על כל העניין של המסירה והליווי המאוד מאוד צמוד. יש פה דוגמאות לכל מיני פרויקטים, גם פרויקטים שהם בהתהוות, לדוגמה אור יהודה בצומת סביון זה פרויקט שאמור להתאכלס עוד 7 חודשים, הפרויקט באולגה במערב חדרה זה פרויקט שעוד 2.5 שנתיים, זה פרויקט התחדשות עירונית של 252 יחידות דיור, בנוריות זה פרויקט בשני שלבים של 11 מבנים, מבשרת ציון זה פרויקט שמתאכלס עוד חודשיים, בשכונת החורש במגדל העמק זה פרויקט כבר שהתאכלס, גם ברמות בבאר שבע, סיגליות בבאר שבע אנחנו כבר בשלב השני, מגינים בבת ים זה פרויקט שעל הפרק,
וכהנה וכהנה. זאת אומרת, אנחנו עם הרבה ניסיון בבנייה של שכונות, בדרך השלום זה פרויקט שיצאנו עכשיו לשיווק, זה פרויקט של 11 בניינים באזור המזרחי של תל אביב, ממש התחדשות של אזור שלם וממש בנייה של שכונה, כולל כל הפיתוח הסביבתי של כל האזור הזה, גם פרויקט למגורים וגם יחידות מסחריות, וכהנה וכהנה עוד הרבה דוגמאות. בואו נדבר קצת על הפרויקט. קודם כל, לא אמרנו בפתח הדברים, אבל גם גיא וגם אני, בעבר שלנו גיא הוא חיפאי, אני מקריית ביאליק במקור, אז ברגע שבכלל הייתה אפשרות, או עלה על הפרק פרויקט בסביבה הזאת, אז אני חושב שאין מה לעשות, כאילו, בסוף כשאנחנו חוזרים לאזור של ההר, אז אני יכול לדבר בשם עצמי, אבל אני תמיד שמח לחזור הביתה, אז זה גם מליב אותה. שיחקתי שם בתור ילד. אז זה תמיד, כאילו יש איזה התלהבות בכלל לטפל במקום הזה, אז מאוד התרגשנו ממנו. אגב, השם של הפרויקט הוא נקרא יער, בחרנו מן הסתם לא לקרוא לו גבעת העיזים, או בשם כזה או אחר, בגלל התחושה שיש באזור הזה, גם הנוכחות הזאת בתוך היער ושמשקיף לים, אז אני חושב שכאילו ברמת כאיש שיווק, כשאני ניגש בכלל פרויקט כזה, אני קודם כל מתלהב גם מהסביבה, גם מבחינת מה שהוא מציע, וגם בעולם התחרותי אין כאלה פרויקטים. זאת אומרת, אם אני מסתכל היום על הפרויקטים שיש באזור חיפה, ובכלל פרויקט כזה בעצם אין לו תחרות, תכף אנחנו נראה כל מיני הדמיות והתייחסות לבכלל איך אנחנו מפתחים, ניגשים לפיתוח של כל השכונה הזאת, ותוכלו לראות גם איזשהו סרטון שממחיש את הדבר הזה. אז כמו שאסף אמר, אנחנו מדברים פה בעצם מזמינים אתכם להיות הראשונים שנהנים מהאפשרות לקחת חלק בזה, זה בנייה של 30% מכלל היחידות בשלב הראשון, זה כמובן נכס נדל"ני משובח עם עתיד מבטיח, והזדמנות בלעדית באזורים מעט בנייה, אפילו בלי בנייה בכלל, וכל הנוכחות והקרבה לכל הצירים המרכזיים של חיפה ודניה, אפשר לראות פה גם כן המחשה קצת של ההדמיות. עתידות בשכונה להיבנות 2039 יחידות, גם כן שטחים ציבוריים ופארקים, ומבנה מגורים ומבנה ציבור ובתי ספר ומסחר וכולי. אפשר לראות מבחינת תמצית הטבע את הנתונים, מבחינת היחידות או השטח העיקרי, מה שמוקצה למגורים, מה שמוקצה למסחר ותעסוקה, מה שמוקצה למבנים ומוסדות ציבור, השצ"פים, המתקנים ההנדסיים, אז גם להבין קצת מה קורה מבחינת השטח. תמצית הטבע, אתה רוצה להתייחס לכמה נקודות? אז זה מבחינת הטבע. מבחינת השלבים של הפרויקט, אז כמו שאסף נגע בזה גם בפתיחה, יש פה, אני חושב שבכלל אנחנו ניגשים לפרויקט הזה בגלל שאנחנו בעצם קבוצה שיודעת איך לטפל בכל שרשרת הערך. זאת אומרת, לטפל בתשתיות זה פרויקט מאתגר. זאת אומרת, אני מניח שרוב היזמים שהייתם פונים אליהם לא יוססים לגשת לפרויקט כזה, כי יש פה גם הטיפוגרפיה, היא טיפוגרפיה בעייתית ומאתגרת, אנחנו מסתכלים על כל שרשרת הערך, אנחנו יודעים לטפל בהקמה של התשתית, של כל מה שהשכונה דורשת. אז השלב המקדים הוא ביצוע עבודות פיתוח תשתית ופריצה וסלילת כבישים שמחברים את בגין סבידור. השלב הראשון, כמו שאמרנו, זה בניית 35 מהיחידות, זה אומר 30% מהיחידות זה 612 יחידות דיור. לאחר שהשכונה הזאת מאוכלסת, ולפני שאנחנו נכנסים לשלב השני, בעצם צריך להתקיים סקר תחבורה שיבוא ויעמוד את כמות הרכבים, כמות הנוסעים, ולראות שאנחנו לא מציפים בעצם את השכונה מבחינת רכבים, ואת האזור ברכבים, אז יהיה איזשהו סקר תחבורה, ואז אנחנו מגיעים לשלב השני, ובשלב השלישי זה בעצם בנייה של יתר יחידות הדיור, זה כמובן בכפוף לחיבור תחבורתי לכביש 11 ממערב. הבנייה היא מדורגת, כמו שראיתם בהדמיות
הראשוניות מדובר בבנייני בוטיק, בניינים אינטימיים של בין 6 ל-10 דירות בכל בניין, הם גם בגלל שהם בנויים על האזור המסולה, על הצלע, זה חייב להיות מדורג, וכמובן ליהנות מהנוף הזה של כל הכרמל הירוק וכמובן הים. התמיל הוא יהיה מגוון, דירות של 3, 4, 5 חדרים, דירות גן, דופלקסים ופנטהאוסים, מרפסות גדולות, וזה יעצים את כל החוויה מהפרויקט. השלביות מבחינת לצאת, וזאת המשימה שלנו כרגע, היא מה שנקרא לצאת לחתימת הסכם נון-שופ, שתכף אנחנו גם נעבור עליו לדעתי, ותוכלו להבין אותו, ובשלב הבא, זה לחתום על הסכם הקומבינציה, שכרגע בשלב הזה אנחנו לא מדברים עליו, כי עוד אין לו את הבשר, אנחנו לא יודעים לדבר עליו, כי אנחנו עוד לא יודעים מה תהיה הצעת הערך, אבל צאו מנקודת הנחה שהמוטיבציה של כולנו היא לצאת לפרויקט הזה, כך שהצעת הערך היא תהיה אטרקטיבית עבורכם, אבל כרגע בעצם אין לנו את התשובות על העניין הזה. זה עוד קצת הדמיות פנים, לראות איך הדירות הן מעוצבות. העורך דין שמלווה אותנו זה עורך דין חגי אדורם, משרד אדורם ושות', שאנחנו עובדים איתו בלא מעט פרויקטים שלנו, עכשיו בדיוק סיימנו איתו מהלך של דיור למשתכן בנוריות. המשרד האדריכלים שמלווה את הפרויקט זה מושלי אלדר אדריכלים, יש להם הרבה מאוד ניסיון, זה משרד עם 70 אנשי מקצוע, ומשרדים בכל הארץ, גם בארץ וגם בחול, וחבר'ה רציניים, ואסף אבלין וארז ליפה, שאסף הציג אותם בפתיחה. אני אקרין עוד סרטון, רגע, אני אעשה את זה עוד פעם בשיטה הזאת ש... תעשי פה משהו, כנראה מישהו שאל שאלה, איך נראה את זה אחרי זה? אנחנו אחרי זה נעלה על שאלות, כאילו מי שאלות. השאלות נענה בסוף על הכל, אני רואה את השאלות שנשאלות בצ'אט, חלקם יש לנו כבר, מה שנקרא, בהמשך התייחסות, וחלקם אנחנו נתייחס בסוף. כל מי שרוצה לרשום שאלות, שירשום, זה מצוין. מעולה, אז אני מקרין סרט שימחיש, שוב, כמו שאמרתי, איך אנחנו ניגשים לפרויקט הזה. רק תגידו לי אם אתם שומעים. כן. רגע. חברת אורון נדל"ן מציגה שכונת יער, העתיד של רמת גוראל. כמו תמיד זה התחיל בתכנון יוצא מן הכלל, וצומח וגדל בצורה טבעית על גבעה עם נוף עוצר נשימה. שכונה חדשה נולדה. שכונת רמת גוראל בחיפה, הסמוכה לשכונת רמת בגין, ממוקמת על גבעה ירוקה עם נוף אינסופי על כל אזור חיפה והים. כביש עתידי שיחבר את השכונה לדרך פרויד עם יציאה מהירה ונגישות תחבורתית ברמה הגבוהה ביותר לכל הכבישים הראשיים 2, 4, 23 ו-672. השכונה החדשה תכלול כ-2,000 יחידות דיור חדשות ויוקרתיות בבנייני בוטיק בני 6 עד 10 קומות עם מגוון רחב של דירות בנות 4, 5 ו-6 חדרים, דירות גן ופנטהאוזים יוקרתיים עם נוף עוצר נשימה. שכונת רמת גוראל תכלול תשתיות מתקדמות של פארקים רחבים, גני משחק, שבילי הליכה ואופניים ושירותים ציבוריים לכלל תושבי השכונה. לאינטרנט. כן, בסדר, תכף זה... אם אתה מחובר שם, זה תכף ידלק. לחיות בתוך הטבע בשכונה מסודרת ואיכותית, שמכל צד ניתן לראות נוף מרהיב ותשתיות ציבוריות בהישג יד. בתקופה בה משפחות מחפשות לחיות במתחם מודרני ואיכותי ברמה הגבוהה ביותר, ומחשבה יצירתית עד לפרט הקטן ביותר לכל צורכי השכונה ותושביה. ככה אנו בונים את ההבדל מהקטן לגדול. אורון נדל"ן היא חלק מקבוצת אורון, חברה ציבורית עם איתנות פיננסית הכוללת תמהיל מנצח המשלב ניסיון עשיר באיזון נדל"ן ובנייה למגורים בהיקף של אלפי יחידות דיור, פיתוח תשתיות בהיקפים גדולים ופעילות תעשייה בפריסה ארצית, מה שהופך את הקבוצה לגוף המקצועי והמוביל בתחומו בישראל, המתנהל בשקיפות מלאה מולכם,
הלקוחות שלנו. זו הזדמנות. שכונה חדשה נולדה. במיקום הנכון, בזמן הנכון, עם הנוף המרהיב. אורון נדל"ן, בונים את ההבדל. לפרטים נוספים, חייגו כוכבי 9939. בסדר גמור, תודה. מה שאני מציע... רגע, אני אשתף שנייה, כי יש עוד המשך למצגת שלי. רק התייחסות שנייה, לשלב, בעצם מה הולך להיות עכשיו, כאילו. אז אני עכשיו שנייה אחבר. אוקיי. בעצם, אז איך אנחנו מתקדמים מפה? סדר כרונולוגי של הדברים, ואחרי זה, כמו שאמרתי, יש, גם נעבור שנייה למסמך, בקצרה ממש, וגם זה. יצחק, רק תגיד לי, תזכיר לי, יש לנו 20 דקות בערך, נכון? כן. אוקיי. אז בעצם מה הסדר הכרונולוגי עכשיו של הדברים שקורה, וכבר קרה, כמו שאמרתי, יש כבר 20% מבעלי הזכויות שבעצם חתמו. אז חתימה על מסמך, תכף נעבור על המסמך, כולכם קיבלתם אותו בעצם במיילים, כבר עברתם עליו מסמך של עמוד וחצי קצר, של גיבוש ונונשופ על ידי כל הבעלים שרשומים בכל חלקה. אחרי שנגיע בעצם ל-35% חתימות על המסמך הזה, של המסמך גיבוש הראשוני, אז פנייה לעירייה באמצעות החברה בעצם פונה לעיריית חיפה, בשביל מה שנקרא להתחיל להניע את התהליך, להראות הסכמה שיש, בסוף הם באים בשם בעלי הקרקע, אז הם צריכים להראות לעירייה שיש להם מסה, הם לא יבואו אחרי 5%, אז 35% זה כבר מה שנקרא מתקרב לרוב הדרוש של ה-51. במידה ויש הסכמה עקרונית, ניסוח הסכם קומבינציה, שוב, אנחנו לא נוגעים בזה עכשיו, אז זה משהו שהוא הכרחי מבחינת החברה, כי בסופו של דבר הפיתוח זה לא הביזנס פה הרווחי, הסכמי פיתוח כמו שהם ציינו, הם זוכים במכרזים ובכל הארץ, אז הסכמי קומבינציה, חתימה הסכמי קומבינציה, במקביל בעצם התנהלות של אורון על הסכם הפיתוח מול העירייה, חתימה על הסכם פיתוח מול העירייה, כל הדברים האלה זה שלבים שכאילו החברה בעצם מתנהלת מול העירייה. כמו שאמרנו, כמו שאני רושם, חתימה על הסכם פיתוח מול העירייה רק אחרי חתימה של 30% על הסכמי קומבינציה, כמו שאמרתי, הם צריכים את הנפח. יציאה לעבודות הפיתוח והגשת תוכניות להיתרי בנייה ומסירת דירות. זה בעצם הסדר הכרונולוגי של הדברים. זה המסמך, אני אעבור בקצרה, שוב, לכל מי שיש שאלות פרטניות, אני משער שכולכם, כל מי שקיבל את המסמך ויש לו שאלות יכול להגיב במייל, אני רק אדגיש פה כל מיני נקודות שפנו אלינו בשאלות, אז אני רק אחדד אותם, ממש עשיתי להם highlight פה. אז בעצם המסמך הוא פונה, המסמך שקיבלתם פונה לחברת אורון בעצם, שבעצם אנחנו נותנים להם את האפשרות להתקדם מבחינה את כל הבדיקות וכל מה שדרוש מול העירייה, בשביל שיהיה אפשר לקדם עבודות פיתוח, ובסופו של דבר גם עסקת קומבינציה בהמשך. הנה, לצורך בחינת אפשרות הוצאתו אל הפועל של הפרויקט, מודגש ללא כל חיוב או עלות, מכל סוג שהוא שתחול על בעלי הקרקע, בין אם יחתם בסופו של דבר הסכם קומבינציה, ובין אם לא, ללא יוצא מן הכלל. כל העלויות שכרגע חברת אורון הוציאו, וכמו שראיתם, הדמיות האלה שראיתם, זה לא הדמיות כלליות של איזושהי זה תכנון שעשו עם התייחסות נקודתית לטופוגרפיה של השטח, ושל הזכויות, וניתוח זכויות, ועבודה מול האדריכל, וזה הרבה כספים שכבר החברה הוציאה, אבל אנחנו הרגשנו שזה מאוד חשוב בשביל, גם שהם יבינו לקראת מה הם הולכים, וגם שאנחנו נוכל בעצם להציג את האירוע הזה. כתב הנונשופ הזה הוא בעצם למשך 18 חודשים, שבעצם, תבינו, כל המהות של המסמך הזה, זה בעצם לתת את האפשרות, קודם כל לראות שזה בעצם הדרך, וקיצרנו אותו, הוא הדבר הכי קצר שיכול להיות, וזה כדי בעצם להביע את אותה הסכמה, שאפשר יהיה בעצם, החברה תוכל לגשת עם זה לעירייה, כדי להראות, הנה, יש פה נכונות של אנשים, וכן, צריך זמן, מה שנקרא, זמן בשביל לגרום לדבר הזה לקרות.
אז זה 18 חודש, עם אפשרות להארכה בעוד 18 חודש, לאחר שנגיע בעצם, במידה בתוך 18 חודש, יחתמו כתבי על ידי 30%, אז בעצם יוארך לעוד 18 חודש. כשבעצם זה לא מגביל אתכם בהיבט הזה של מחירה, תכף נתייחס לזה, אם מישהו רוצה למכור תוך כדי וכאלה, וזה רק בעצם לאפשר את הקידום. ידוע לנו הנוסקים כי תינתן עדיפות מטעם אורון, בהתאם לפי סדר חתימתם, מישהו שאל פה וזה מתייחס גם לזה, אנחנו בעצם ה-30% איך הם נקבעים, לפי הקדימות של מי שחותם על הנון-שופ, יהיה לו, לפי הסדר החתימה על הנון-שופ, בעצם זה יהיה גם סדר האפשרות לחתימה על הסכמי הקומבינציה. רגע, אין לכם זכות לרשום הערת, זה אתם אומרים בעצם לאורון, אין לכם זכות לרשום, לא רושמים פה הערת הזרה או שיעבוד או משהו על הקרקע, זה פשוט נשמח, כמו שאמרנו, זה לא נתנו כל התחייבות קודמת ואו סותרת לצד שלישי, שלא התחייבתם כבר למישהו על משהו, כמו שאמרנו למשך פרק זמן 18 חודש, האמור לעיל סעיף 11 אינו מונע מאיתנו למכור את המקרקעין שבבעלותנו בכל עת שנרצה. אוקיי, אם אתם רוצים למכור זה לא מונע ולא מגביל, אתם יכולים למכור, כאמור בלבד שהרוכש מקרקעין, מי שנכנס יודע שיש לו את אותו פרק זמן שהוא בעצם מחויב לחברה. ושוב, זה כביכול נשמעת הגבלה, אבל זה לא באמת הגבלה, זה כדי לאפשר קידום של זה, כי לשבת ולחכות לעיריית חיפה או לכל גורם אחר או יוזמה הזה, זה משהו שאפשר לשבת ולחכות שזה יקרה. 12, אין באמור מסמך זה כדי ליצור הסכם קומבינציה מחייב, זה לא הסכם קומבינציה, רק אחרי שיהיה בעצם תחילת מה שאמרנו 35%, נתחיל לקיים בעצם את אותו שיח על התנאים והכל, ובסופו של דבר אנחנו לא מחויבים לחתום. אני אומר אנחנו כבעלי קרקע, בסוף אני גם בעל קרקע, ואנחנו לא מחויבים לאורון לחתום, הם יצטרכו להיות תחרותיים כלפי השוק, וכמובן בהתאם לתנאי המגרש, ולתנאי בסוף לא דומה מגרש X למגרש Y, בהיבט הזה של כמה יחידות בונים על אותו תא שטח, ומה התנאים, כמה צריך לחצוב שם, או כמה צריך זה יהיה לכל מגרש. אבל בסופו של דבר זה לא מחייב, אנחנו נקבל מהם, וזה אני אומר לכם בצורה הכי ברורה, אנחנו נקבל מהם את ההצעה הכי אטרקטיבית, כי הם יודעים שאנחנו בעצם לא מחויבים להם בהיבט הזה. כמה שאלות ותשובות ששאלו אותנו, אז איך הגעתם אלינו, עניתי, עדיין העירייה נדרשת לאשר, זה שאלות פשוט שאלו בכנסים הקודמים, אז אני מה שנקרא כבר מציף אותם. עדיין העירייה נדרשת לאשר, אז מה היתרון בגיבוש? מאוד פשוט, נכון שבסוף אנחנו צריכים לחתום על הסכם פיתוח מול העירייה, חברת אורון צריכה לחתום בשמנו על הסכם פיתוח, אבל אם הם לא, אם אנחנו נשב ונחכה שהעירייה תוציא מכרז, קחו איזי, 5-7 שנים, עד שבכלל מישהו, אם ייגעו שם במשהו, אז בכלל יקרה. ככה אנחנו מגיעים גוף גדול, כוח, ומתחילים להתנהל כ-51% מבעלי המגרשים, ולא כפרטיים וכאלה, ולא מחכים לחסדיהם של איזה שהם פקידים וכאלה. למה לנו להתחייב עכשיו, להתחייב בהסכם בלעדיות שיתקע אותנו ולא יאפשר למכור, אז כמו שציינתי, זה לא תוקע ולא זה, רק צריך להיכנס בשם הזה. מי אמר שאני ארצה לבנות עם חברת אורון, למה להתחייב כבר עכשיו? כמו שאמרנו, אין התחייבות, בסופו של דבר חברת אורון מודעים לכך, ויעשו את הכל לעמוד בהתחייבויות בשביל, מה שנקרא, לתת את התנאים הטובים ביותר, לפי מצב השוק ולפי המגרשים, וזה גם עניתי על זה. למה אורון הכניסו תנאי של לפחות 30% מבעלי המגרשים נדרשים לחתום איתם על הסכם קומבינציה בשביל שיבצעו את הפיתוח? כמו שאמרתי, החברת אורון לא באה בשביל הפיתוח, באה בשביל לעשות פרויקט יזמי, ובשביל זה התנאי שהם הציבו, אנחנו התווכחנו על זה, בסופו של דבר זה היה תנאי במספרים האלה, והיא רוצה לקבל מה שנקרא כמות גדולה של יחידות דיור. הנה, מי ששאל פה, גם ראיתי זה, אני כבר מתייחס לשאלה שמי ששאל פה לגבי השלביות, ה-30%. ראיתי במסמך שיש שלביות שמציין שבשלב ראשון ניתן לבנות רק 30% מהזכויות, איך זה יתבצע ומי מתחייב לי שאני אהיה ב-30% הראשונים. אז כמו שאמרנו, יש באמת מגבלות, ה-30% הראשונים, מקווים מאוד שבמסגרת העתירה המנהלית שהולכת לקרות בדיון במרץ השנה, אנחנו מקווים או יגדילו את הזכויות האלה, או יבטלו בכלל את המגבלה הזאת, אנחנו נדע אחרי שידונו בזה. בכל מקרה, לעניין ה-30%, אז אנחנו
כמו שזה אני רושם, מאמינים שיהיו את אחוזי הבלעדיות הנדרשים לדון עם העירייה. אורון, תעלה את הדרישה גם במסגרת הסכם הפיתוח עם העירייה. אנחנו גם חוץ מהעתירה המנהלית, החברה עצמה, זה חלק מהבקשות שלנו אליהם, זה שהם בעצם התייחסו לזה וינסו להגדיל. אסף, אני מבקש להסביר, מי שמצטרף מהראשונים, הוא יהיה מהראשונים לקבל את הפיתוח. רגע, זרז, דקה, אני מתייחס לזה עכשיו. אז כמו שאמרתי, אנחנו בהיבט הזה של מי יהיו אלה שיהיו בתוך ה-30% הראשונים, אז כמו שאמרתי, יש כרגע כבר 20% שחתומים, אנחנו בעצם נפנה, ברגע שנגיע להבנות בעצם נראה שהעירייה באמת תומכת באירוע, ושאנחנו מתקדמים איתם, ושאפשר יהיה לקדם הסכם פיתוח, החברה תקדם את ההסכם קומבינציה בתנאים שהיא תציע והכל. אנחנו נפנה לחתימה על הסכם הקומבינציה ל-30% הראשונים שפנו, לפי סדר החתימה, כל מי שחתם, פונים אליו קודם כל, זה ההסכם, האם אתה מעוניין להיכנס? כן, כן, לא, אם הוא לא מעוניין, זה עובר לבא בתור, וככה אנחנו בעצם, זה יהיה הסדר הפנייה לאנשים, וכמובן במגבלות, בהתאם למגבלות התכנון, כי בסופו של דבר גם לחברת אורון יש את האילוצים שלהם מבחינת השטח עצמו, ומבחינת איך לעשות את זה, אז זה גם משהו שהם שמעו לעצמם כסעיף שאנחנו, בסוף הם יכולים להגיד, זה כן, זה לא, זה חלק מהתניות. מי העורך דין שמייצג את בעלי המגרשים, לאחר מכן ניסוח הסכם הקומבינציה. אז בעצם אנחנו, כדי שהמשרד עורכי דין יהיה קונצנזוס, אז פנינו למשרד עורכי דין הרצוג פוקס נאמן, הוא בין 5 הגדולים בארץ ללא ספק, והוא אמון ומקובל על כולם, יודע לטפל בעסקאות נדל"ן מאוד מאוד מורכבות, ועם ריבוי בעלים, וערוך לטפל בדבר הזה, וזה מה שלקחנו בשביל הדבר הזה. מי נושא בעלות של המשרד הזה? אז כמו שרשמנו, כדי שזה לא יהיה חסם, אנחנו דרשנו בחברת אורון נדל"ן נענתה, והיא תשלם את שכר טרחת עורכי דין. זו פרקטיקה מקובלת, כמו כל פרויקטים של ההתחדשות עירונית בארץ, היזם משלם. בסופו של דבר, אם היינו צריכים עכשיו להתחיל לאסוף גם כסף מכל אחד בשביל לשלם את העורך דין, אז כנראה שזה היה עוד חסם וסתם, ואין שום סיבה. עכשיו, אחרי נפגשנו, השתכנעתי, אתם עכשיו יהיה לכם עוד שאלות, לא משנה, הגעתם להבנה שאתם רוצים להצטרף, מה נדרש, אז אנחנו תהיו איתנו בקשר, נדבר. בגדול, הטופס, אפשר לשלוח אותו גם במייל, לחתום עליו, יחד עם צילום תעודת זהות, של כל מי שמופיע בעצם בטאבו, כל מי שמופיע בנסח טאבו, גם אם זה 5, 7 יורשים, יש לנו מגרשים גם כאלה, וגם אם זה אנשים שלא מכירים, אנחנו פונים לכולם, ואנחנו משתדלים להגיע לכולם, יש עוד חלק שלא הגענו, לא גדול, אבל יש עוד חלק שלא הגענו אליהם, אז בעצם אמורים לחתום כל בעלי המגרש, כל מי שמופיע בנסח אמור להופיע גם במסמך הזה שהעברנו לכם, וצילום סריקה של תעודת זהות, אפשר להעביר את זה במייל או בוואטסאפ, זה לא צריך להיות מסמך מקורי, אחרי זה אנחנו נאסוף את המקוריים. זה תודה רבה ושאלות. סליחה שאני ככה קצר, פשוט זה אחד מהחסרונות של הזה, חסרונות או יתרון, תראו איך אתה מסתכל על זה. עכשיו בואו נראה שנייה בצ'אט מה רשמו, ותכף אני אפתח את זה לשאלות למי שרוצה. מה פרטי ההסכם בין המארגנים לבין אורון? פרטי ההסכם בין המארגנים לבין אורון זה כמו פרויקט התחדשות עירונית בהיבט הזה של גיבוש הבעלים. יש לנו על כל העבודה, וזו עבודה, איתכם אנחנו מדברים עכשיו, אנחנו כבר 1.5 שנה עובדים על הדבר הזה. יש לנו הסכם באחוז, אני אפילו לא זוכר אותו, זה אחוז בערך מהפרויקט, זה משהו שהוא כאילו רק בהצלחה ורק שזה קורה וכאלה. מהו הזמן המוערך לתחילת השלב הראשון? וואו, הלוואי והיינו יודעים. מבחינתנו, כמה שיותר מהר כמובן, אבל כמו שאמרתי, השלבים פה הם שלבים של התניות שהם קבעו בטאבע, אז אנחנו צריכים בעצם, כמו שאמרתי, לעשות קודם כל את הפיתוח של הכביש, לחתום על הסכם פיתוח, להגיע ל-51%, כי אחרת אתה לא יכול בכלל לקיים את הדבר הזה. אז להגיע ב-51% חתימות, כמו שאמרתי, אני חושב שאנחנו בקצב טוב, זה גם תלוי בכל אחד ואחד מכם. אחרי שחותמים,
בעצם מול העירייה, יש את עבודות הפיתוח שצריך לעשות. אם אני צריך לתת בערך יעד, גיא פה יכול להגיד יותר טוב ממני, אבל אנחנו מדברים על זה שזה סדר גודל של, זה עד השלב, תחילת השלב הראשון. אני חושב ש5 שנים זה טווח ריאלי לתחילת השלב הראשון. גיא, אם יש לך השגה, אתה יכול להרים את היד. לאחר חתימה שלנו, אם לא יחתמו 30%, אנחנו בעצם ממשיכים להתעקע מבלי יכולת לעבור לחברת פיתוח אחרת. מה זה חברת פיתוח אחרת? בשביל שיהיה חברת פיתוח אחרת, צריך להתגבש קבוצה גדולה. עכשיו, אנחנו מאמינים בחברה, ואנחנו רואים את המחויבות שלהם לדבר הזה, והם all in בתוך הדבר הזה. עכשיו, אם לא נגיע ל-30%, אז אני בספק אם נגיע עם מישהו ל-30%, כי אף אחד לא עושה או לא עשה את העבודה שעשינו. אם חברת אורון יחליטו פתאום שהם לא רוצים את הפרויקט, ואנחנו צריכים לעבור לצורך העניין לחברה אחרת, אנחנו לא יודע אם יהיה כזה, אבל אם יקרה, כן? אז אנחנו ניקח את זה בעצם הלאה, ונקדם את זה שם. אבל קודם כל זה שוב, תלוי בבעלים, כי אם לא נגיע ל-51%, בלי קשר ל-30%, זה לא יקרה פשוט. אחוזי הסכמה נכון להיום, כמו שאמרתי, אנחנו כבר ב-20%. האם צריך להיות רצף של מגרשים כדי להתחיל פיתוח? הפיתוח, אם לא הדגשתי את זה, וזה אחת הבעיות, המגבלה היא שהם דורשים פיתוח על כל הגבעה, לא הדגשתי את זה, הם דורשים פיתוח על כל הגבעה, לפני שמוציאים היתר בנייה ראשון למגרש הראשון, אוקיי? אז הפיתוח, קודם כל, ההסכם פיתוח מול העירייה אומר, תפתחו לי את כל הגבעה, לכל 2,000 יחידות, ואחרי זה תוציאו היתר בנייה, שזה, תבינו, זה מגבלה רצינית, כי בסופו של דבר, זה אחת ההתניות. מי היום המועמד לראשות העירייה שיכול רוצה לקדם את הפרויקט, למי להצביע? אני, שוב, לא, אני רחוק מפוליטיקה, ואני יודע שיש ציוני, שמעתי שהוא בעד, יכול להיות שארז יכול לשפוך פה אור על מי המועמד, אבל בהחלט זאת שאלה לעניין. אני חושב שאפילו זה משהו, אני לא יודע אם יהיו עוד כנסי דיירים, זה משהו ששווה, למרות שצריך לקחת גם בערבון מוגבל, כי כל מי שעכשיו בכנס בחירות, כל אחד יבטיח לך שכן, כן, כן, שבסופו של דבר יגיע למציאות, וזה יכול להיות שזה לא יגיע לשם. נרצה לדעת מה האחוז שמובטח למארגנים מהיזם, לוודא שהוא ריאלי ולא יפגע בעתיד בהצעת הקומבינציה. זה, אחד, זה לא יפגע, אחוז הוא ריאלי, אני באמת לא זוכר בדיוק את הזה, אני חושב שזה 1.5%, ועדיין אנחנו מה שנקרא עובדים פה בשביל שהדבר הזה יקרה, תהיה, אני לא יודע אם זה הוא או היא, אבל אתם יכולים להיות בטוחים שהדבר הזה, אם יש משהו שיגרום לפרויקט הזה לקרות, זה הגיבוש הזה והאירוע הזה, ואם לא, אנחנו יכולים לשבת עוד 30, 40, או סבא שלי 70 שנה, אז יהיה עוד 70 שנה. מה נהוג בעסקת קומבינציה? מאיזה בחינה? מבחינת אחוזים אנחנו לא יודעים. אם מחירי הדירות יעלו ל-40,000 שקל למטר, או 50,000 שקל למטר, כנראה שאחוז הקומבינציה שם יהיה שונה מאשר הוא היום, או אם זה ירד, אז יכול להיות שזה. לנקודת הזמן שבו זה ייבחן ההסכם קומבינציה, אנחנו ניקח כמובן הערכות מהצד שלנו, הם יביאו הערכות מהצד שלהם, ונבין מה בעצם אחוז הקומבינציה המקובל, ואם זה לא יהיה אחוז מקובל שמוסכם, לא נחתום על הסכם הקומבינציה, לא יהיה פרויקט וכן הלאה. אז אין נהוג יותר מדי. במובן הזה, זה פר אזור, פר מגרש. מה לגבי היטל השבחה? שוב, זה גם משהו שאנחנו נדון, זה היטל השבחה יהיה, שוב, יש גם דיונים ספציפיים, יש דיונים ספציפיים על נושא היטל ההשבחה, במובן הזה האם, בגלל שהתוכנית הייתה מאושרת בעבר למגורים, אז מה היטל השבחה שגובים? כנראה שגם על זה עוד נריב, מה שנקרא שנתחיל באמת לקבל את ההיטלים האלה, אז אנחנו נבין, כי זה היה כבר מאושר למגורים בעבר.
מה מקובל היום? אני משער שהמקובל זה מתייחס לאחוזי הקומבינציה. זה טווח, זה תלוי שוב, כמה יחידות יש במגרש, בסוף זה נגזר הרי, קומבינציה, לא דומה קומבינציה על 6 יחידות, לקומבינציה על 10 יחידות, בטופוגרפיה של שצריך לחצוב ולעשות קיר תמך ענק, או לא צריך לעשות, אז להגיד מה מקובל היום, זה יכול להיות 30%, זה יכול להיות פחות, זה יכול להיות יותר, ושוב, זה גם מאוד מאוד תלוי בערכי הנדל"ן. אם הנדל"ן יעלה, אז כמובן שבסוף זה הכל נגזר מהכל. במידה ואני מעוניינת למכור את השטח, מהו גובה היטל ההשבחה להיום. שוב, כמו שאמרתי קודם לגבי היטל ההשבחה, זה לא מה אני לפחות לא יודע כרגע. אני יכול לבדוק, אני יודע שמכרו איזה 2 את המגרשים לאחרונה, אני אנסה לבדוק מהם. אז אפשר לבנות, אני רואה, זה עורכי דין, אתם מייצגים את זה, נכון? לא זוכר את השם, לא משנה. בקיצור, אני אנסה לבדוק לך את היטל ההשבחה. האם אנחנו ניסע בעלויות הפיתוח? יש היטלי פיתוח שאת צריכה לשלם בכל מצב. היטל פיתוח נגזר לפי שטח מגרש ולפי זכויות בנייה. היטלי הפיתוח זה משהו שבכל מקרה את צריכה לשלם אותו. כולם, כל אחד מבעלי המגרשים, אגב גם מי שלא חותם נדרש לשלם על זה. העירייה שולחת היטלי פיתוח, ברגע שנחתם הסכם פיתוח, העירייה שולחת לכלל 100% מגרשים חיוב בהיטלי פיתוח באותו רגע. אז עדיף כבר להיות בחבר'ה שמה שנקרא יבנו כמה שיותר מהר. עכשיו אם יש שאלות, זה שאלות שאני רואה ששאלו פה בצ'אט, אם יש למישהו עוד שאלות שהוא רוצה לשאול, היטל פיתוח הוא נגזרת של המחיר שאורון הציעו לפיתוח, לא, היטל פיתוח הוא נגזרת של היטלי פיתוח שקבועים בפקודת העיריות, יש חוק לכל כמה מטר למגרש, כמה מחיר למטר למגרש, כמה מחיר למטר בנייה, הדברים האלה דברים ידועים מראש. זה לא נגזרת של המחיר שאורון הציעו לזה, יש מה שאפשר לשלם, מה שנקרא. עוד מישהו שאלות, רוצה לשאול בווידאו, לפתוח מיקרופון, לרשום. תראו, חשוב להבין כזה דבר. קודם כל, אם יש לי שאלות, אז בשמחה. או התייחסות, או גיא, יצחק, אתם רוצים להתייחס משהו? לא, אם יש שאלות, נשמח לענות. אני חושב שהצגת את הכל בצורה מאוד כוללת. אוקיי, אז מה שחשוב לי זה עכשיו אמירה, אם אין למישהו שאלות, חוץ מה שנרשם. ראיתי שאלה אחת ששמעתי אותה כבר פעם שנייה, מה קורה אם אורון פושטת את הרגל? או נקלעת לקשיים. בכל הסכם של... פספסתי את זה. כן, לא, פספסתי את השאלה הזאת, תתייחס. תראו, מה שאנחנו קוראים הסכם הקומבינציה, בסוף יבטיח לכם כרוכשי דירות לפי חוק המחר את כל ההגנה של רוכש דירה. הפרויקט יהיה בליווי בנקאי, הבנק נותן ערבות עלינו, ואם חס וחלילה אורון פושטת את הרגל, אז יש תהליך שהוא לא קל, הוא לא ידידותי, אבל הבנק בעצם נכנס לנעלי היזם בפרויקט ומשלים אותו. מה שקורה, שומעים הרבה פעמים, זה לא בפרויקטים כאלה, זה שומעים את זה בפרויקטים של תמ"א 38-1, זה בדרך כלל יזמים קטנים ואנשים שלא הקפידו על ערבות חוק מחר וליווי בנקאי. פרויקט בסדר גודל כזה זה לא הסיטואציה. גם אתם יודעים, יש פה גם עורכי דין, בכל הסכם יש סעיפי פשיטת רגל וסיום ההסכם במקרה של פשיטת רגל וכינוס נכסים, וזה בדיוק התפקיד של משרד הרצוג פוקס נאמן, לדאוג שההתקשרות איתנו תהיה בהתאם לכל הכללים בענף הנדל"ן ששומרים עליכם כבעלי הקרקע, רוכשי דירות, לא משנה איך נקרא לזה. יש לי שאלה, אם אפשר. נניח שהשקעתם והשקעתם והשקעתם, ובסופו של יום אף אחד לא חותם איתכם הסכם קומבינציה, וכל אחד הולך לקבלן פרטי משלו. מה קורה לכל העלויות שלכם? ירדו לטמיון. אוקיי.
רגע, עכשיו שנייה, אבל חשוב לי להתייחס לנקודה הזאת. ההשקעות שלהם ירדו לטמיון, אבל מה שנקרא, גם שלנו כבעלי קרקע, מה זאת אומרת? בסוף, ושוב, המציאות הוכיחה את זה מעבר לכל דבר, כן? בסופו של דבר, תוכנית כולה... רגע, דקה, דקה. רגע, סליחה, אסף. לא יחתם הסכם פיתוח עם העירייה, אם לא יהיו 30% הסכמי קומבינציה חתומים בין אורון לבעלי מגרשים. אז זה הכל יהיה בתיאוריה. לא תהיינה הוצאות של הפיתוח לפני שיהיו 30% הסכמי קומבינציה. נקודה. זה מה שאמרתי. המצב הנוכחי, כמו שהוא, הוא כבר ידוע. כלומר, אנחנו יודעים שכרגע לעירייה אין אינטרס לקדם את זה, והקרקע ככה עומדת, והיא עומדת ככה עשרות שנים, והיא תעמוד עוד עשרות שנים. אז אין פה עניין של מישהו אחרי זה ילך וזה, כי לא יהיה פיתוח, אוקיי? לא יהיה פיתוח, פיתוח לא יקודם אם לא יהיה את ההסכמי קומבינציה, זה חלק מהחתונה הזאת. שוב, אבל כמו שאמרתי, עם זאת, אנחנו לא מחויבים להם. בסופו של דבר, אם חברת אורון לא יהיו אטרקטיביים באחוזי הקומבינציה, אז אנחנו לא מחויבים, בשום מקום לא רשום שאנחנו התחייבנו לחתום להם. הם צריכים להיות אטרקטיביים בשביל שנעשה איתם את הפרויקט הזה. תודה. אז זהו, האמירה הכללית היא באמת להבין שצריך לגרום ולדחוף את הדבר הזה, וזאת הדרך, כלומר לבוא לעירייה כגוף, ככוח גדול, ולגרום להם להניע את הדבר הזה. בסוף, אחרי שנתנהל ככה, הם לא יכלו עוד למרוח. כרגע אף אחד לא מציק להם, אף אחד לא מפריע להם, זה מתגלגל, ויחכו עוד 5 שנים. אסף, אני רק מבקש לציין, אני עובד על הנושא הזה משנת 2005, זה עוד מעט 20 שנה, עכשיו, לאחר שהתוכנית סוף סוף אושרה בסוף 2021, אנחנו התחלנו בכנסים בחודש אפריל, מאי השנה, אנחנו צעירים, יש לנו את הכוח, יש לנו את הדרייב, יש לנו את כל הצוות המקצועי והיזמי של חברת אורון שהוכיחה את עצמה בפרויקטים בכל הארץ. אני משוכנע סבלנות ודבקות במטרה, נגיע לפתרון ובהצלחה. יש לי שאלה, מי היום בעירייה יכול לעזור לנו מבחינת המועמדים? אז כמו ארז, אתה רוצה להתייחס? אני פשוט פחות, אני לא חיפאי, פחות מכיר את המועמדים. אני חושב שכל המועמדים יבטיחו את התמיכה של העירייה, או אפילו שהעירייה בעצמה תטפל בגבעה היפהפייה היחידה שנותרה בעיר, עם הכיוונים הנהדרים והכיוון הנכון לכיוון אזור מתם וההייטק, וכל מועמד יציג את תמיכתו בעניין, ובסוף במקום להכניס לכיס ולהוציא 300 מיליון שקל ולפתח, או 350 מיליון שקל לפתח על חשבון העירייה, העירייה תסוס לחתום עם חברת אורון, שהוכיחה את עצמה בכל המקומות בארץ, כפי שיצחק תיאר בהתחלת הדברים. קיצור, אין מועמד ספציפי, לפחות שאני מבין. אני חושב שחוץ מהנוכחית, שהוכיחה שלא. אבל זה אני. זה אני לא יודע. אתה היית נגד הירוקים, כלומר אמרת שהירוקים בוודאות הם נגד. הירוקים רוצים גבעה ירוקה. סליחה אסף, אין הרבה ירוקים במועצה, זה סתם... יש בחירות. זה סתם ההבטחה של אנשים שיהיה ירוק, אבל אין ירוקים ממש במועצה. כן, אבל יש להם, יש עליהם מהצד של הירוקים, כי הם רוצים לי. הגבעה הזאת היא גבעת פיקניקים מהממת,
ארז ציין, עם נוף יפה ומדהימה ויער מהמם, אבל מה לעשות שהיא קרקע פרטית שמיועדת למגורים מ-1935? מה לעשות? זה הטבע, זה קניינית, לא שלהם. הם רוצים לקנות מאיתנו את הזכויות ולעשות שם פארק, שיקנו את הזכויות במחיר הגבוה של זכויות הקרקע, לא רלוונטי. יש מועד לפריצת הכבישים? אין כרגע, אין הסכם פיתוח כרגע מול העירייה. התוכנית אגב של הכביש מאושרת כבר, שתבינו. תוכנית, הפריצת כביש הזאת היא תוכנית שמאושרת, ששוב, היה כבר תקציב לתוכנית הזאת, כן? ועוד מעלתה, ראשת העיר לא ממש השכילה להשתמש בזה, והכסף עבר לייעוד אחר, אבל היה כבר תקציב לפיתוח הכביש הזה ספציפית. והנה, זה לא בסדרי עדיפויות. אז צריך לשים את זה על השולחן, שזה יהיה בסדרי עדיפויות, צריך לדחוף, ומה שנקרא שהם לא יוכלו למרוח אותנו. כרגע אפשר למרוח, יש פה מאות בעלי קרקע, כל אחד מחזיק בחלקים. אסף, הפתרון הוא נכון בכל המקומות, צריכים להתאגד ביחד, ולא להתאגד רק בתור בעלי מקרקעין חסרי אמצעים, אלא בשיתוף עם חברה נפלאה, נהדרת, יציבה, שהוכיחה את עצמה, ולכן כל כך שמחנו שאורון הרימו את הכפפה, וביחד ננצח. בסדר גמור. שוב, אם יש שאלות כלשהן, אנחנו צריכים עכשיו לסיים. אם יש שאלות כלשהן, אז אנחנו נשמח. הטלפונים נמצאים במיילים ששלחנו, בזימונים, אפשר בוואטסאפ, אפשר במיילים, אפשר בטלפון, כל דבר, ואני מקווה שהיה בסדר ושעבר בסדר. זה היה ניסיון לעשות זה בזום, או במיט, whatever, אז אנחנו נעשה... תודה רבה. תודה. בבקשה. תודה לכם, תודה על ההשתתפות ועל ההקשבה. תודה לכולם. תודה לכולם. כל טוב. יופי.